חמישה דברים שלא ידענו על תינוקות. תינוקות אין שום מילה היכולה להביע את האהבה להם, ולמרות שהם גוזלים מאיתנו לא מעט שעות שינה, בזכותו אתם מעריכים את ההורים שלכם יותר, ומן הסתם, כשיגדל, הוא יהיה דומה לכם. קבלו חמישה דברים שלא ידעתם על התינוקות. הידעתם שבהיריון, העובר מגדל שיער על כל הגוף שלו? לשיער הזה קוראים לנוגו. הוא נושר במהלך שלבים מתקדמים יותר של ההיריון, ולבסוף נאכל על ידי העובר. הם בוכים מהרגע שנולדו, אבל לוקח להם כשלושה שבועות מהלידה לייצר דמעות. לאחד מכל שלושה תינוקות יש סימן לידה ייחודי על הגוף. רובם נולדים עם עיניים כחולות שמאוחר יותר משתנות לצבע אחר. יש להם יותר עצמות בגוף מאשר לאדם מבוגר, והם מסוגלים לשמוע הרבה יותר תדרים מאיתנו. כל תינוק הוא עולם ומלואו, ומאחורי כל תינוק הזה עומדת אמא שהייתה מוכנה לעתים לסבול, ובלבד שבתום תשעה חודשים תחבוק בן או בת. חמישה דברים שלא ידעתם על המים שאתם שותים. ראשית, תשכחו.